עצרת הכללית של האום נפתחה היום עם נאומו של נשיא המעצמה הגדולה בעולם. ביידן התייחס לסכסוך הישראלי-פלסטיני והדגיש את עמדת הממשל הדמוקרטי. הפתרון מבחינתו הוא פתרון שתי המדינות. Israel's greater normalization and economic connection with its neighbors is delivering positive and practical impacts even as we continue to work tirelessly to support a just and lasting peace between the Israelis and Palestinians. Two states for two people. ביידן נשמע אופטימי בהקשר של נורמליזציה עם סעודיה. מבחינתו, העסק מתקדם לאט ובטוח. Groundbreaking effort. We announced that the G20 connect India to Europe through the UAE, Saudi Arabia, Jordan and Israel will spur opportunities and investment across two continents. This is part of our effort to build a more sustainable, integrated Middle East. ועוד מסר שבישראל סמכו לשמוע כאשר התייחס נשיא ארצות הברית בצורה חד משמעית לאפשרות שאיראן תשיג נשק גרעיני. We're working with our partners to address Iran's destabilizing activities that threaten regional and global security and remain steadfast in our commitment that Iran must never acquire a nuclear weapon. והקולות המוכרים האלה מהדהדים גם בניו יורק. המחאה עוקבת אחרי פמליית ראש הממשלה גם כאן. נפלתם על הדור הלא נכון. בליכוד אולי בכוונה ואולי לא, ממשיכים לספק אמירות חריפות נגד המפגינים שמתדליקות את השטח. בושה! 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 בתפיסת עולם שלי אין לי חיים עם אני סוג בית. אנחנו לא דרום אפריקה. אנחנו לא דרום אפריקה. גם בדרום אפריקה בסוף הלבנים הפסידו. אנחנו לא נהיה סוג בית אף פעם. גם אם נצטרך להיאבק איתכם עד הסוף. אמסלם לא לבד. גם סגן יושב ראש הכנסת וטורי תקף את המפגינים במסר חריף יותר מזה של נתניהו שעורר סערה. אתה מסכים עם ראש הממשלה שהמפגינים נגדו בארצות הברית חוברים לאשף ולאיראן ולאחרים, כפי שהוא אמר למיכאל שמש שלנו לפני שהם עלו לטיסה? עובדה אחת היא שהם חוברים אליהם בהפגנות היום, והם יותר גרועים מהם. הם היום הם יותר גרועים מהם? יותר גרועים מאש"ף ומאיראן? תשמע, בהפגנות עצמם אתה רואה שהם באים ועושים למדינת ישראל. בינתיים נתניהו מחכה יום עמוס באום. פגישות עם ארדואן, זלנסקי, קנצלר גרמניה ונשיא פרגוואי, לקראת הפגישה החשובה מחר עם הנשיא ביידן. סולימן מסוודה והצלם מוחמד אבורמלה, ניו יורק.